שלום. אנחנו בשיעור השלישי של ברכה וקדושה. בשיעור הקודם עקבנו אחרי המופעים השונים של ברכה לאורך פסוקי התורה וניסינו להבין את מה שנקרא מעגל הברכה שאותו התורה מתארת, מעגל השפע שאנחנו מקבלים את הקדוש ברוך הוא אל תוך ברכת החיים. הפעם נוסיף עוד מופע אחד של ברכה שצריך להשלים לנו אותה תמונה, דווקא בגלל שהוא הפוך לכל הקודמים. בספר דברים בפרק ח' מופיע הפסוק המוכר, ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. הפסוק הזה הוא הבסיס לכל הלכות הברכות שיוצאים מכאן, הברכות מדאורייתא, ברכת המזון, וכל עולם הברכות בעצם מתבסס מכאן. וזה תמוע. איך אני יכול להיות שאנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא? וכי יש בכוחנו לברך אותו, היינו להשפיע עליו שפע? אז אפשר לנו תשובה ראשונה שבאמת הכוונה כאן להודעה. וברור שיש כאן הודעה, אבל אי אפשר להסתפק בזה, כי משתמשים בו באותה מילה, כל כך נפוצה, כל כך רחבה בכל התורה כולה, שכמעט בכל המקומות מדברת על שפע שמגיע מהמשפיע למקבל. אם זה מאלוקים לאדם, או אם זה מאב לבן, תמיד אבל יש פה את מי שהשפע בידיו, והוא משפיע למקבל. וכאן, דווקא זה שמקבל, הוא לא זה שמודל, זה שמברך, כאילו זה אותה פעולה, אבל באיזשהו אופן הופכי. וצריך להבין מדוע המילה היא אותה מילה. במה אנחנו יכולים לברך את הקדוש ברוך הוא? במה אנחנו יכולים באמת להשפיע עליו איזשהו שפע? אז צריך לומר באמת שבאיזה מובן אנחנו מברכים את הקדוש ברוך הוא? אנחנו מברכים אותו כי השפע שאנחנו יכולים להשפיע עליו כביכול זה זה שאנחנו נותנים לו נוכחות בתוך עולמנו. זה הדבר שבסופו של דבר תלוי בנו. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את השפע ממנו וזה לא תלוי בנו, ואנחנו לא יכולים להשפיע עליו שפע בחזרה במובן של לתת לו משהו שאין לו, אבל כן לתת משהו שלא היה קודם, שהוא נמצא כאן, בתוך העולם שלנו. וכאן אולי ההבדל בין הודעה לבין ברכה. הודעה זה כאילו אני מודה שזה שלך. אני יודע שזה לא הגיע ממני ואני מודה לך שהבאתי כביכול בתור בעל חוב שמשיב ומודה על האמת מניין הדברים הללו באים. אבל ברכה זה בעצם להנחיח את הנותן בתוך הדבר שקיבלתי. כביכול אני רוצה לומר, אני לא רק מודה לך והולך לדרכי, אלא אני מברך אותך, אתה נמצא איתי בדבר שקיבלתי ממך. הדבר שקיבלתי ממך הוא לא רק משהו שאני לוקח אליי, אלא הוא פיסת נוכחות שלך בתוך החיים שלי. ובזה אני חוזר ומברך, היינו בעצם מעצים ומאדיר את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות של החיים שלי, שזה הדבר שבסופו של דבר אני עושה אותו, וזה הקדוש ברוך הוא הופך להיות יותר בתוך החיים, כי הרי זה בסופו של דבר הדבר שתלוי באדם. זאת אומרת שבעצם פעולת הברכה היא הפעולה שבה אנחנו מנחיכים את האלוקי שנמצא בתוך הדבר שאותו אנחנו עכשיו אוכלים, שבו אנחנו עכשיו הולכים להשתמש ועליו אנחנו מברכים. מה זאת אומרת? מה זאת ההנחכה הזאת? איך אפשר לגעת בה? באיזה מובן זה לא רק הודעה, תודה ואני לוקח, אלא הנחכה. הנחכה נמצאת בזה שאני לא מתייחס לקדוש ברוך הוא רק בתור איזה נותן רחוק, שכאילו מסר לי, כמו אדם שהוא מושיט לי משהו ועכשיו לקחתי את הדבר מידיו, אז עכשיו האדם כבר לא נמצא פה. הוא המקור, משם זה הגיע, אבל עכשיו החפץ הוא כבר ברשותי. זה בהודעה. היה פה מעבר מיד ליד, אבל בברכה, החפץ שברשותי, הוא בעצם, בעיקר מבחינתי, מנחיח את הנותן שנתן לי. אולי אפשר להגיד כמו מתנה, שמקבלים ממישהו. והמתנה מהווה לא רק משהו שמועיל לי, אני יכול לעשות בו שימוש, אלא בעצם השימוש במתנה אני מתחבר למי שנתן לי אותה. המתנה הופכת להיות החיבור הכי עמוק, כי כל פעם שאני עושה משהו עם המתנה הזאת, היא עולה בעיני רוחי המקום שממנו זה הגיע. ובהקשר האלוקי, ברכה משמעה בראש ובראשונה לחוש את רוח החיים האלוקית שנמצאת בתוך הדבר שממנו אני חי עכשיו. במקרה הפשוט כאן, במזון. ואכלת ושבעת וברכת למצוא בתוך האוכל תחושת חיים. ולדעת לחבר את תחושת החיים הזאת לאלוקי שבה. כי בעצם התוכן הפנימי של כל דבר הוא לא ההיראות החיצונית שלו, אלא איזושהי
כאילו אנרגיית חיים שיש בתוכו, משהו חי. הרגשת החיים הזאת היא בעצם אותו משהו אלוקי. ולברך, כפי שמבאר גם הכוזרי, זה בעצם להתקשר לאותה נקודת חיים שנמצאת מעבר לנראות החיצונית כאן. ובזה בעצם לתת למאכל הזה, שעליו אני מברך עכשיו, חיים שלמים, חיים חדשים. לשים בו את האלוקי. במובן הזה ברכה היא פעולת יסוד, ממש אפשר לראות אותה אולי בתור המצווה של ספר דברים, כפי שהיא מופיעה פה, ואפשר להשוות למצוות אחרות נוספות שדומות בעניין הזה. שכל עניינו לומר, השפע, המעגל החיובי, אותו מעגל ספר דברים שעליו דיברנו בפעם הקודמת, המעגל שבו שפע חומרי לא רק שלא אמור להרחיק מהקדוש ברוך הוא, אלא אמור לקרב לקדוש ברוך הוא, איך יכול להיות ששפע חומרי יקרב לקדוש ברוך הוא? הרי הקדוש ברוך הוא זה רוח, זה משהו שהוא לא חומרי, והחומרי הוא משהו מאוד פיזי, מאוד גשמי. איך שני הדברים האלה יכולים להתחבר ביחד? תשובה, ברגע שהגשמי הופך להיות מין משהו שמגלה, חושף מתוכו איזושהי אנרגיית חיים שיש בתוכו שהיא מעבר אליו. מבינים שהעונג שיש כאן, החיות שיש כאן, החיים שזורמים מתוך הדבר הזה הם משהו שמעבר לנראה לעין. הנראה לעין הוא הביטוי שלהם. כמו משהו אמנותי מאוד מאוד יפה, שהיופי כאן הוא ביטוי לאיזשהו משהו שנמצא מאחוריו, שהוא יותר מאשר הקיומיות הבסיסית. בעל חיים רק מתקיים, אבל אדם לא רק מתקיים. ואכלת וסבעת וברכת ארץ סחיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, השפע הופך בעיני אדם להיות משהו שהוא מאיר והוא יפה, והיופי הזה יש בו יכולת לגעת ברוח חיים. ורוח החיים הזאת היא בעצם אותו דבר אלוקי, ולהתקשר אל רוח החיים שיש בתוך הדבר הזה, אל אותה הרגשה שזה לא רק מה שרואים, אלא מה שיש כאן, מה שחי כאן, ולקשור את הדבר הזה לאיזושהי רוח חיים אלוקית רחבה, שנמצאת בעולם ושהדבר הזה הוא כאילו מין ענף שלה, זו בעצם פעולת הברכה. פעולת הברכה היא להשתקע בתוך החיים שאני פוגש כרגע, ולקשור אותם אל רוח החיים הכללית שבעולם. ומכאן אנחנו בעצם יכולים להתקדם עוד צעד ולומר שבעצם תודעת הברכה היא לא רק פעולה ספציפית של קבלת שפע או של נתינת שפע. פעולת הברכה היא בעצם עולם שלם של סוג של קשר עם הקדוש ברוך הוא. הקשר עם הקדוש ברוך הוא מזווית הברכה עניינו קשר עם אלוקים חיים. אלוקים חיים, היינו אותו הבדל בלתי נתפס שיש בין דבר חי לדבר מת. עם אותם איברים, עם אותו מבנה פיזיולוגי, לפחות ברגע הראשון לפני שמתחיל תהליך הריקבון, אבל זה חי. פעולת החיים פה היא אותו דבר שצריך לגעת בו, להצליח לטעום אותו, להצליח לחוש אותו, כדי להצליח לגעת באיזושהי תחושת אלוקים, שנמצאת כל הזמן. ושלא רק שהיא לא שוללת את הגילוי החומרי, אדרבה, היא זאת שבאמת נותנת לו את החיים שבו, שבלעדיהם הוא שר טעם וריק וחסר כל משמעות, וכל העונג שיש בו זה דווקא בגלל שדרכו אנחנו תומעים דבר שהוא יותר מאשר שרידות. הוא בעצם גם מין אור חיים, עונג פנימי חי. אבל באמת כדי שהוא ישמר צריך לדעת לא להיבלע במוחצנות שלו, ותר כי טוב הוא לעיניים וכי תאווה וכולי, אלא היכולת לגעת באותה רוח חיים פנימית שהוא מביא איתו. ולהרגיש שכל רוח כזאת היא בעצם מין ענף, כמו שהפרי הזה הוא מין קצה של סיפור טבעי גדול, מחזוריות שלמה של טבע שכולה סובבת והולכת, והפרי הזה הוא איזשהו קצה ייצור של תהליכים שלמים, כך גם בעולם הפנימי. יש פה איזה רוח חיים פנימית, אבל בסופו של דבר היא מין קצה של קצה, פרי של פרי, של רוח גדולה שמחיה את כל העולם, את כל החיים, את כל האדם, והיא זורמת ונושבת. אולי אפשר לתת משל כמו איזו תחושה של נהר גדול, שזורם כל הזמן בתוך המציאות, שמחיה אותה, שהוא זה שנותן לחיים, שהוא זה שמבדיל בין הקליק הקטן הזה של להיות מלא חיים
ושמחה פנימית, ותחושה שהכל מלא ושמח, לבין זה שאותו דבר עצמו יכול לראות ריקני, חסר כל משמעות, מת, כמו שחומר הוא באמת מת, כשהוא עומד לעצמו בלי איזה תחושת חיים שיש בתוכו. ולברך זה לקשור את הרוח החיה שאני פוגש כאן, ספציפית בעונק הנקודתי, שעומד לפניי בדבר שבו אני מברך, על הדבר שעליו אני מברך כרגע, עם איזשהו עונק רחב מאוד, שנמצא בתוך כל תנועת החיים. תנועת החיים שלי, תנועת החיים הרחבה של כל העולם. והדבר הזה, לא רק שהוא לא מתנגד אל החיים, אדרבה, הוא מעצים את החיים. מלשונו של הכוזרי אפילו אפשר להבין שבעצם לברך זה כדי ליהנות מהפרי יותר. לברך זה בעצם כדי לא להתפתות אל המיידיות של העונג הרגעי, ולהצליח להתקשר אל עונג עמוק יותר, מקשיב יותר, פנימי יותר, שנמצא בתוך הדבר הזה, ובעצם להצליח לגעת באיכויות הרבה יותר מדויקות, כמו מישהו שיודע לטעום, ולא לחטוף, ולא לדרוס, ולא לבלוע, אלא דווקא דרך המתינות שלו, הוא מצליח מתון לגעת באיזושהי איכות שנמצאת מעבר למיועדיות של הדברים. נמצאת ביכולת להתאפק מהדריסה המיועדית, לחכות עוד רגע לברך, ודרך הברכה ליצור איזו המתנה פנימית כזאת, שדרכה אפשר לגעת במשהו אחר שנמצא כאן. פעם אני זוכר שבאיזה מילוי מישהו ראה אותי מברך ואמר, אני קלטתי, זה ממש רעיון יפה הקטע שלכם עם הברכה. זה כדי שתעצרו עוד רגע ותחשבו לפני שאתם אוכלים. אמרתי לו, אתה צודק, זה ממש רעיון יפה, לצערי. המהירות שבה אני מברך לא תמיד מצדיקה, מאפשרת את זמן הברכה. אבל מה שהוא הזכיר, באמת אולי התעוררתי לעניין הזה, שבאמת ברכה היא הזדמנות להתקשר. אלא דבר שיש לפניי ולהתקשר דווקא ברוח החיים שלו. ובעצם מכאן אנחנו בעצם ביקשנו ללמוד שני דברים. הראשון הוא באמת מהי פעולת הברכה, כי עכשיו באמת מבינים שאדם יכול לברך את אלוקים. לברך את אלוקים, כוונה, כביכול להשפיע עליו שפע, באיזה מובן שבסופו של דבר המתת שניתנה לי היא נמצאת בידיי. האם להשאיר אותה בתור משהו שהוא חומרי וגשמי, והיינו הפוך מהרוחני, מתרחק מהרוחני, סותר אמונה באלוקים, ואז אמונה באלוקים דורשת חיסרון, דורשת עוני, דורשת משהו שיגרום לי לפרוס כפיי על השמיים, או לעשות את ההפך, ולראות בפעולת הברכה את ההזדמנות שלי לתת להקדוש ברוך הוא מקום, ממש, ולהתענג באור האלוקי שיש כאן לפניי. זה הדבר הראשון, וממנו עוד נראה, בפעם הבאה בעזרת השם, מבחר גדול של ביטויים שמתבטאים במגוון של מצוות. אבל העניין שלנו הוספנו ואמרנו שבעצם זה מגלה לנו משהו רחב יותר. שזווית הברכה היא סוג שלם של קשר עם הקדוש ברוך הוא. שונה מזווית הקדושה שאותה נבאר באחד מהפעמים הבאות בעזרת השם. בזווית הברכה, הקשר עם הקדוש ברוך הוא בעצם קשר עם החיים שמחיים את העולם, שהם האלוקיות שזורמת בפנים כל הזמן. מה שמחיה בכל רגע ורגע, מה שמנשים, מה שממלא את הכל, מה שמאיר את הכל, הנהר הנפלא שממלא את הכל בחיים, הוא בעצם הבסיס לקשר עם הקדוש ברוך הוא בתור קשר חי, שמח, שממלא כל רגע ורגע, וככל שהוא עצום יותר, ככה החיים הם שלמים יותר וחיים יותר. זאת הוויה של גן עדן, לעובדה ולשומרה. להיות במקום שנאה הוא לעיניים, והוא כל פרי נאה וכל דבר יפה, והכל זורם, והפלגים זורמים ביופי, והכל שלם, והשלמות הזאת, כל כולה היא בעצם יופי, והיופי כל כולו הוא קשר להשם יתברך, שנמצא ומפען כאן בתוך הדברים. אז ברכה היא סוג אחר של קשר, ובעזרת השם ננסה להמשיך ולבאר אותו בפעמים הבאות.